שלום, וברוכים הבאים למערכת חושבים ירוק מגיעים רחוק. זוהי מערכת שמטרתה לעודד משתמשים, לבצע פעולות סביבתיות יומיומיות, באמצעות אתגרים ירוקים, צבירת נקודות, ומעקב אחרי התקדמות אישית וקבוצתית. דווקא במצב של היום, כשנושאים כמו זיהום, פסולת ומשבר האקלים משפיעים על איכות החיים של כולנו, יש חשיבות גדולה לעידוד התנהגות ירוקה ומודעת יותר. לכן, בנינו את האפליקציה חושבים ירוק מגיעים רחוק. במסך הבית, המשתמש רואה את המידע המרכזי שלו, כמות הנקודות שצבר, האתגרים שבהם הוא משתתף, וקישור מהיר לפעולות העיקריות במערכת. המטרה היא לאפשר למשתמש להבין מיד מה מצבו ולעודד אותו להמשיך לבצע פעולות ירוקות. במסך זה, המשתמש מדווח על פעולה ירוקה שביצע בצורה פשוטה ומהירה. הוא יכול לצרף תמונה, לבחור את סוג הפעולה ולהוסיף את מועד הביצוע. היתרון עבור המשתמשים הוא שהוא לא רק מבצע פעולה טובה לסביבה, אלא גם מקבל עליה הכרה במערכת, צובר נקודות, מתקדם באתגרים ויכול לעקוב אחרי ההשפעה האישית שלו לאורך זמן. לאחר מילוי הפרטים, המשתמש לוחץ על Submit Report, והדיווח נשלח למערכת לבדיקה ולאישור. במסך זה, המשתמש יכול לראות את כמות הנקודות שצבר בעקבות ביצוע פעולות ירוקות שאושרו במערכת. לאחר מכן הוא נכנס למסך מימוש הנקודות, שבו מוצגות ההטבות הזמינות עבורו בהתאם ליתרת הנקודות שלו. כאשר המשתמש בוחר לממש הטבה, המערכת מעדכנת את סטטוס ההטבה ויתרת הנקודות, וההטבה עוברת לרשימת ההטבות הפעילות. התהליך נותן למשתמש תגמול ממשי על תרומה לסביבה ומעודד אותו להמשיך לבצע פעולות ירוקות לאורך זמן. לסיכום, מערכת חושבים ירוק מגיעים רחוק מעודדת משתמשים להפוך פעולות ירוקות להרגל יומיומי. באמצעות דיווח כמו פעולות על מחזור, שימוש בבקבוק רפמי או נסיעה בתחבורה ציבורית ועוד, המשתמש צובר את הנקודות ומתקדם באתגרים ומקבל תגמולים. עבור המשתמש היא יוצרת מוטיבציה והרגשת השפעה, ועבור הארגון או החברה היא מאפשרת לעודד קיימות בצורה מדידה ומסודרת. תודה שצפיתם.